לעץ יש מילה נרדפת, לעץ קוראים גם אילן. יש יום אחד בשנה, שהוא יום ההולדת של כל העצים, של כל האילנות. ליום הזה קוראים ט"ו בשבט. בי ביום הזה אנחנו נוהגים לטעת עצים, כדי שארצנו תהיה יפה וגם פורחת. ביום הזה נוהגים לעשות מסיבה קטנה, ובה אנחנו אוכלים כל מיני פירות, פירות של העצים, ובמיוחד פירות משבעת המינים, פירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל.